אם הולך בעולם, רק הקדוש ברוך הוא. איפה שלא תלך, תראה שהבאתי השם נגדי תמיד. תלך לקניות, שהבאתי השם נגדי תמיד. תלך מה שאתה לא תעשה, תלך להתחתן, שהבאתי השם נגדי תמיד. בואי נה יפה, כן. יפה, אבל מה מסתתר מאחורי היפה הזאת? זה היפה והחיה? אולי גם חיה. הוא רוצה להחתיא אותך. גברת יפה הביתה. נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. מה זה שרת טעם? מה זה טעם? טעם של מצוות. אישה שאין בטעם של מצוות, מה אתה עשית? הרב, אני מתחתן. אל תדאגי, תתחזק לאט לאט. קדחת. אולי תיקח אותך לאט לאט לגיהנום, זה אני מאמין יותר. אישה, השם יצילנו. אחח שלי, אל תנסה להיות לי ארגון ערכים, ואל תנסה להיות לי הידברות. תתחתן עם יראת שמיים, מה תבלבל את המוח? תתחתן עם אישה שתבנה את הבית. ולבנות בית רבותיי זה לא לבנות את הקירות, זה לבנות את הקדושה, את המחנה האלוקים שלנו. מה שנקרא, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. אם נעשה ככה, השמיים גם הם לא עקבו לאן נגיע. אתם תארים לעצמכם עולם שרק השם הולך בו, שאף אחד לא מסוגל לגנוב, לא צריך שוטרים. לגנוב, אתה מפגר, השם רואה אותי, אני אגנוב, אני לא גונב. חפץ חיים השבוע הייתה פטירה שלו. חפץ חיים היה צריך שומרים? חפץ חיים היה קודש קודשים. חפץ חיים היה ירא שמיים בסדר, בגלוי, בחיים שלו הוא עיד על עצמו שבחיים הוא לא דיבר לשון הרע. אתם יודעים חפץ חיים באיזה גיל נפטר? 107. 107. המשפחה שלו הורידו לו 10 שנים והם הודו אחר כך שזה בגלל עין הרע. הוא בגיל 70. היה חולה מאוד. הלך למות. הלך למות. יודעים מה הוא עשה? שימו לב. הוא עמד בחדר. בשארית כוחותיו האחרונה, אומר ריבונו שלום, אתה רוצה לקחת אותי? זה חילול השם. אם אתה לוקח אותי, זה חילול השם. אתה יודע למה? כתוב בתורה שלך, מי האיש החפץ חיים, אוהב להמיר אותו, ונצור לו שולחן מרע. זאת אומרת, מי שרוצה להאריך ימים, שישמור על הלשון שלו. אני היום בגדר הסמל של כולם, כתבתי ספר על שמירת הלשון. כולם יודעים שאני שומר על הלשון, וגם אתה יודע. אני יכול להגיד לי גם לך את זה. ואם אתה תיקח אותי חליל, ריבונו שלום, מה יגידו? חרת, אתה רואה הוא שמר על הלשון ולא קרה כלום. רבותיי, שימו לב, הוא היה בן 70, עוד כמה שנים הוא חי, 37 שנה הוא יאריך. 107. שבאותם דורות, רבותיי, אנשים היו מתים בגיל 45-50, אנשים בגיל 45-40 כבר היו בלי שיניים. אתם יודעים איך אנשים היו פעם? עד לפני 100 שנה. בגיל 40, בן אדם נראה כמו היום אחד שבן 90. היום אתה רואה אנשים בגיל 80 משחקים כדורגל. אתה רואה שכנים בגיל, בכמה אתה? 80, מה העניינים? שחק איתך, בוא נה, תראו אותו, קריש, איפה יש פעם? 40? אין לו שיניים.